מה זה מסורת יהודית? המסורת הייתה כוח חזקה שעד לפני בערך 100 שנה כל ילד שמגיע לגיל בגרות אביו היה לוקח אותו לפה והיה אומר לו קח אבן, תזרוק על המצבה כי אבשלום הוא דוגמה לבן סורר ומורה, הוא יהיה בן שהוא... כן, בוא נגיד ככה, לא לקח ממנו דוגמה אז ילדים הגיעו לכאן, זרקו אבנים על המצבה בשביל לחנך אותם אז זה יד אבשלום מאחורי יד אבשלום יש שם מערה שנקראת מערת יהושפט שמי שרוצה ככה אחר כך יציץ גם מערת קבורה מימי הבית השני עוד שתי מונומנטים גדולים אנחנו לא רואים אותם עכשיו בזווית הזה, הזו קבר זכריה וקבר בני חזיר שנמצאים כאן, שנרד למטה נוכל לראות אותם שתי מונומנטים מאוד מאוד משמעותיים גם מימי הבית השני אנחנו... איך מזהים את זכריה שם? איך? מזהים את זכריה ב... את זכריה? המסורת כאן היא לא קשורה לזכריה הנביא, לזכריה בן יהוידע הכהן. והמסורת מספרת כך, שיואש, המלך יואש, הרג את יהוידע הכהן. בנו זכריה הוכיח אותו, וגם הוא נהרג. ומסופר במדרש שלא רק שהרגו אותו ככה סתם, הרגו... הוא היה ככה, אני מחצי ציטוט, הוא הרגו כהן, הרגו דיין, כהן ונביא בבית המקדש ביום שבת ביום הכיפורים. כאילו אין נורא מזה. וסופר שהדם שלו לא נח, כלומר הדם ביביע בחצר המקדש במשך שנים ככה על הרצח המזעזע הזה עד שהגיע נבוזרדן, שהוא היה שר הטבחים, או לא הטבחים משון אחרי על הסלמון לישון טבחים, לישון לטבוח, שר הביטחון הבבלי היה שר של, שרו של נבוכדנצר הגיע למקדש והוא רואה את הדם מבעבע ככה מספר ככה המדרש והוא שאל מה זה הדם הזה, למה הוא מבעבע, למה אין לו שקט ואז סיפרו את הסיפור ובעקבות הסיפור הזה מסופר שנבוזרדן התגייר מכל ככה הסיפור הזה המסורת מייחסת אותו, את הקבר הזה, לקבר זכריה, גם אין הרבה קשר כי זכריה בית ראשון, זה בית שני. אני כן יכול להגיד שבמשך השנים יהודים העדיפו להיקבר ליד קבר זכריה כי הוא מייצג את דמות חיובית ולא ליד קבר אבשלום שמייצג את דמות פחות חיובית. בנוסף יש כאן מערת קבורה שקשה לראות אותה, אנחנו מאוד מרשימה. מערת קבורה של, סליחה? מקושטת, היא מאוד מאוד מרשימה, שנראית למטה מי שרוצה עוד שילך לראות, נקראת מערת בני חזיר. בני חזיר היו משפחת כהנים באחת מ-24 משמרות הכהונה שהיו בירושלים, נמצאה שם כתובת שהמערה קשורה לבני חזיר. אני אתן לכם ככה עוד איזה מושג מעניין מעולם המחקר, שקבר זכריה הוא בעצם נפש, הוא לא קבר, כלומר זה אנדרטה, היא מלאה, אין בפנים שום חלל, לעומת קבר יד אבשלום, שהוא קבר, הוא בפנים חלול, ובפנים יש שם קברים. היום אי אפשר למצוא שם כלום, כי גרו שם נזירים ועשו שם שמות. אבל בכל מקרה זה קבר, שם זה נפש. שתי דברים שאנחנו מפרידים. למי מיוחס ביד אבשלום? יד אבשלום, יש טענה שגבי ברקאי, פרופסור גבי ברקאי, מעמק צורים, מכתף הינום, פרופסור מאוד ככה בכיר. והוא טוען אולי של המלך אגריפס, המלך אגריפס הראשון שמלך בירושלים בין 41 ל-43 אחרי הספירה אולי התחיל לבנות את החומה השלישית אחרי שמצאו את קבר הורדוס, נכון, לא שומעים, אני אחזור, אני אחזור. מה שלך? לב. לב אומר... הוא שמע סברה שאומרת שאחרי שנמצא קבר הורדוס הוא נמצא באותה תבנית פחות או יותר ולכן הסברה היא שבאמת זה גם מצבת קבורה מלכותית כמו שהמלך הורדוס כנראה זה הסגנון של מלכים אבל באמת אין הוכחה מדעית, לא נמצא כתובת ועד שלא נמצא כתובת אין שלט, לא נמצא שלט, כאן קבור כך וכך טוב, עכשיו בוא נראה מה קורה עם הבחורצ'יק שלנו
ואם הוא מוכן אז זה טוב, ואם לא אז נמשיך לדחת.